אוקיי, אז בואו נראה מה השאלה הפעם. מעגל כולל שני מגברי שרת אידיאליים, A1 ו-A2. שימו לב, סימנו אותם בסרטוט. השאלה הראשונה היא מה תפקידו של A1 במעגל, והשאלה השנייה היא, עם נתונים V1 שווה 1 וולט ו-V2 שווה 6 וולט, מה המתח בין נקודה X, שימו לב, היא מסומנת על גבי הסרטוט, מה המתח בין נקודה, ומה המתח ב-V-out. וכמו כן, מה גודלו וכיוונו של הזרם דרך נגד R1, בואו ננסה לפתור את הכל בבת אחת. אני רושם V1 שווה 1 וולט, V2 שווה 6 וולט, אתם רואים על גבי הסרטוט בירוק, ונמשיך מכאן. אז את התצורה שבה נתון A1 אנחנו כבר מכירים. זוהי תצורה של עוקב מתח. בתצורה הזאת, המגבר עם המשוב השלילי מייצר במוצא שלו בדיוק את אותו מתח שהוא מרגיש בכניסה שלו. זוהי דרך לוודא שאל המעגל נכנס אותו מתח, אבל שלא עוברים זרמים בין המעגל שנמצא משמאל המגבר למעגל שנמצא במוצא שלו. זה מעגל שמשמש פעמים רבות באלקטרוניקה כדי לבודד חלקים שונים של המעגל. ולכן אנחנו יכולים לדעת שהמתח במוצא המגבר, המתח בנקודה X שווה 1 וולט, ואנחנו רושמים את זה כאן. אז זה סעיף 1. סעיף 2. אנחנו יודעים מה מתחי הכניסה לשני המגברים. וכדי לקחת את הפתרון מכאן, בואו נמצא את המתח ב-VY. ואת זה אנחנו יכולים לחשב בעזרת מחלק מתח על נגדים R3 ו-R4. אם תשימו לב, על המתח בהדק החיובי של המגבר, משפיעה הנקודה הזו, שהיא בעצם המתח שנופל על R3. ו-R3, המתח על R3, מושפע אך ורק מערכים של R3, R4 ו-V2. בואו נרשום את נוסחת מחלק המתח. מתח על R3 שווה למתח הכולל במעגל הטורי, שזה V2, כפול היחס בין R3 לסכום ההתנגדויות R3 ועוד R4. והנוסחה היא נוסחת מחלק מתח במעגל טורי, ובואו נחשב את זה. מתח שנכנס V2 שווה 6 וולט, R3 שווה 2 קילו אום, והסכום R3 ועוד R4 שווה 2 קילו אום ועוד 1 קילו אום, והתוצאה היא 4 וולט. אז אנחנו יודעים את המתח בהדק החיובי של המגבר, ומתכונות המגבר האידיאלי, נתון לנו הרי ש-A2 הוא מגבר אידיאלי, ומאחר שיש כאן משוב אל ההדק השלילי, אנחנו יודעים שהמגבר ינסה ויצליח לייצר בהדק השלילי שלו מתח ששואף ושווה למתח בהדק החיובי. נרשום את זה V מינוס שואף ל-V פלוס, כי זה מגבר אידיאלי שנתון במשוב שלילי, ולכן V מינוס במקרה שלנו יהיה שווה ל-4 וולט, ומינוס הוא גם מסומן במעגל הזה כ-VY. נרשום V מינוס שווה VY שווה 4 וולט, ונרשום את זה גם בירוק על גבי הסרטוט שלנו. מכאן אנחנו יכולים לראות שאנחנו יכולים לחשב את מפל המתח על גבי R1. אנחנו יודעים את המתח מימינו ואת המתח משמאלו, ולכן אנחנו יודעים שהפרש המתחים על גבי נגד R1, דלתא VR1 שווה 4 וולט בצד ימין, זה VY, פחות 1 וולט זה המתח שנתון בצד שמאל, VX, והמתח על גבי הנגד הוא 3 וולט. אנחנו יודעים את המתח על גבי הנגד, מה אפשר לחשב עכשיו? נכון, את הזרם דרך הנגד, לפי חוק אום. עושה את זה רגע בלבן. הזרם דרך נגד R1 שווה למתח על גבי הנגד, 3 וולט, לחלק להתנגדות של הנגד. דלתא VR1 לחלק ל-R1 שווה 3 וולט לחלק ל-1 קילו אום, והתוצאה היא 3, מה? מיליאמפר, כמובן. וולט לחלק לקילו אום. אז אנחנו יודעים מה המתח על גבי הנגד ומה הזרם
דרכו, נסמן את הזרם הזה על גבי הסרטוט. שימו לב, כאן חשוב לזכור, הזרם זורם מהמתח הגבוה אל המתח הנמוך, ולכן על גבי נגד R1 הוא זורם מימין לשמאל, מ-4 וולט אל ה-3 וולט. ועכשיו אנחנו יודעים גם לחשב את הזרם שזורם דרך הנגד R2. למה זה? כי אנחנו יודעים שלא נכנס זרם לתוך המגבר, כי המגבר אידיאלי, ולכן הזרם שזורם דרך R1 יכול להגיע אך ורק מ-R2, ולכן הזרם על גבי R2, דרך R2, גם הוא 3 מיליאמפר. בואו נצייר את זה ונקפיד על הכיוון. הכיוון הוא אותו כיוון של IR1. אז הזרם דרך R2 הוא 3 מיליאמפר. מה עכשיו? המתח על גבי R2. אנחנו יודעים את הזרם דרך R2, אנחנו יודעים את ההתנגדות, והמתח על גבי R2, דלתא V-R2 שווה, לפי חוק אום, הזרם דרך R2 כפול ההתנגדות שווה 3 מיליאמפר כפול 2 קילו אום שווה 6 וולט. בואו נסמן גם את מפה למתח הזה על גבי הסרטוט שלנו. זה יהיה קצת קשה כאן, קצת צפוף, לא נורא. דלתא VR2 שווה 6 וולט. ועכשיו יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים כדי לחשב גם את מתח המוצא שלנו. שימו לב, אנחנו יודעים את VY, ואנחנו יודעים את מפל המתח על גבי R2. עכשיו שימו לב לנוסחה הבאה. המתח על גבי R2 שווה ל-V-Out פחות VY. מתח בצד ימין פחות מתח בצד שמאל. V-Out אנחנו לא יודעים, אבל VY הוא 4 וולט, וההפרש צריך להיות 6 וולט. מזה, בעזרת אלגברה פשוטה, איפה נרשום את זה? בואו נרשום את זה פה למעלה. אל תתבלבלו, אני עולה פה לאזור הפנוי. V-Out לפי הנוסחה הזאת שווה בדיוק 6 וולט ועוד 4 שווה 10 וולט. לפני שנסיים אני רוצה לעבור במהירות על השלבים שעברנו כדי לפתור את המעגל הזה, כי השלבים הם מאוד טיפוסיים. מצאנו את המתח ב-V פלוס וממנו היסקנו את המתח ב-V מינוס, זה היה השלב הראשון. אחרי שידענו את המתח בצד השני של הנגד, השלב השני היה למצוא את מפל המתח על גבי הנגד R1, מתח. אחר כך למצוא את הזרם דרך הנגד R1, 3. מהזרם על גבי הנגד R1, להסיק מה הזרם דרך הנגד R2, 4. מהזרם דרך הנגד R2, לדעת מה מפל המתח על גבי R2, 5. כשאנחנו יודעים את מפל המתח על גבי הנגד R2, למצוא את V-Out, את מתח המוצא של המעגל. זהו.